השאלה מהי ספרות אכן מיוחסת כשאלה גדולה ואין משיבים עליה, אלא בראשי פרקים בלבד, כי אותם הנקראים בתלמוד להגיד תורתן, ועוד השומעים עומדים לעומתם על רגל אחת. אך שאלה גדולה צריכה, כבר שמענו, נוסח הראוי לה. בפשר הדבר לשאול מהי ספרות במליאה הזו, על הארץ הזו ובעת הזו. השאלה מהי ספרות הנשאלת היום מנוסחת בעברית, בוודאי, בשפה האקדמית, בקרב חוקרים היושבים על הארץ, על האדמה האפורה של ישראל פלסטין. השאלה עצמה יש לה לכן הקשרים ומסורת, אך מקצתם נשכחו כבר. ולכן כשאנו באים לשאול על עתידה של השאלה עצמה, כלומר לפתוח ולשאול מה פשר הדבר, הספרות, כן? זה גם לשאול מה העתיד של השאלה עצמה, אנו שואלים, בא ועד גם למוצאה, כלומר מאין באה, שנבין לאן היא הולכת. אנו שואלים לכן גם לימים ובהם הספרות הייתה כיום חג. מה פשר הדבר? הספרות עוד בטרם נעשתה לתחום מחקר אקדמי, לדיסציפלינה, מדעי הרוח, בטרם נעשתה לחוג, בטרם נעשתה לבית ספר, בטרם היו לה ספרים, ספריות וקוראים, בטרם הייתה כישיבה, שעננה וביקורת. הייתה מתמיד שם נרדף למקהלות ולמזמורים ולאספות משוררים וקהלים. כי אז נאמרה עדיין בימי חג ושננו ממנה בימי האבל. הספרות גם היום שאנו שואלים על מוצאה, אנו נזכרים שעודה עוצרת בתוכה את המשלב הזה שבימים שהיו קראנו גם שירה בשם שמיים, כאילו היו המשוררים, מספרי הסיפורים, דוברים מן האלים, נושאי בשורות לאדם. וגם שהסתלקו האלים מן הארץ ולא נודעו מאז עקבותיהם, נותרה הספרות כן מאסף, שארית, עדות על העידן הפואטי בתולדות האדם. העידן הפואטי? כלומר, זו ספרות כיום חג שבכוחה היה להקהיל קהילה, לאסוף בני אדם ואלים במזמור ולהיות במועד יום לעדה, לשורר בבקשות ותחינות ולגדל בשירתה תשבחות את גופו של האל, ולקרוא לשבי השמיים כי ישיבו ממעונם, ולכונן לפניהם על המת בטרם עת ועל כל הנברא כי הנה חלף ונכחד. עידנים ימימין הזה, ובהם הייתה הספרות עוד כיום חג, ידעה יוון בימיהם של פינדרוס, אייסכלוס וסופוקלס מן המאות השישית והחמישית לפני הספירה, שירתם המזמורים האולימפיים, האמנונים הטרגיים ושירת המקהלות אושרו בהתכנסויות גדולות של אזרחי העיר בימי החגים לאלים. וגם בפרס ובהודו היו ההמנונים מושרים לאלים לימי חג או במספד למתים. לא נחשבה הספרות אז כאומנות בלבד או כפנומן אסתטי, אלא כצורת חיים. הספרות כל עוד חיו במשלבים הליטורגיים הללו, החזיקה בתוקף הזה להיות כאספה. ודבר מה מחזקה זו נשמר גם בספרד, אנדלוס, בשירת היהודים בערב, באשר הם שירי קודש, רשויות לתפילה, וכשירת חשק ויין. היו המשוררים אז קוראים את עדתם בשמות שמיים, לשבח האל, מפעלי הבריאה, או לתוכחה על מחדליו, או כאמרי סליחה, תקינות על חורבן ובקשת ישועה. הספרות בהקשר הזה, שאנו מכנים אותה היום בשיעורים ספרות מן הביניים, המיוחסת לעיתים כתעודה היסטורית או כגניזה, ונקראת לפעמים כאבן לא הופכין, הייתה ועודן זוכרים גם בעלת משלבים חיים, וכל הקורא בה חש עדיין ברעדה כעומד על תאום או נקרא לשוב ולהיות בין האלים. זו שארית שנותרה בה בספרות בימי חג, וגם אנו מסורים לה. על העידן הפואטי, על ימי החג של הספרות, אפשר לשאול גם בפרסית, אם מותר לשאול דבר מה מעולמה שחיו בה משוררים כגון סעדי וחפז בני העיר שירוז, מאה 14, שירי החשק של חפז, אפילו שמעתם ממנו דבר מה היום? אפילו שיש בהם משלבים לירים מובהקים, הם מסורים לבטא בראש ובראשונה צורת חיים חברתית שנחרזים בה אדיקות מופלגת גם עם מצבי הפקרות ושיכרון, ולצד שבחי השמיים נהוגה בה גם הקריאה לנער מוזג היין דיוקנו אלוהי. לא לשווא מקובל עדיין בקרב יוצאי העדה בפרס גם היום לפתוח בספר השירים של חפז אדיבון ולקרוא בשירתו כאומרת עתידות. השירה שזו מעלתה, שהיא נקראת במפתח הזה כמזמור גדול לחיים על הארץ, עודה נותנת סימנים. אולם מי יבינם בעת הזו? שאנו גם מרוששים.
מול המסורות, אלא נותרו לנו שאריות וכתבי חידה, אניגמות. הרחקנו לכת בוודאי. שאלנו תחילה מהו נוסח לשאול, מהי ספרות, השבנו כי בימי חג. נזכרנו במוצאה הליטורגי של השירה שהייתה מקובלת במועדים כנוסח תפילה, כמזמור, קינה למתים, ובכוח זה ובתוקף באו בחסותה וחיו בסימניה קהילות גדולות. וכשאנו שואלים היום מהי ספרות, מותר לנו לשער כי השאלה עצמה, כשאנחנו שואלים מהי ספרות, מהווה תיבת תהודה לקולות רחוקים. והנה באתם כולכם להעיד, נכון? שואלים והנה הקהל מגיע. על השירה הגרמנית בעת החדשה אפשר היה לומר למשל, בלי מידה של הפרזה, כי נטלה אף היא לחלקתה את המאמץ ההירואי לחדש את ימי החג של הספרות. בשירתו של פרידריך הולדרלין, השר לנערות, האיסטרוס והריין, וקורא להם כבני האלים, כזרימתם, העוקרת ערים ומניסה יערות, והמחוללת מושב על הארץ, השירה מקימה לאדם גדה לעבוד בה. זכורה לנו שורה הזו מכתביו של הולדרלין, כי באופן שירי מתגורר האדם על הארץ הזו, דוח דיכטריש הונה דאמנש על דיבר ארדה. כי המשורר מייסד בשיריו את מה שנותר, הוא הנותן מידה לאדם. וגם הינוניו של פרידריך שילר, השיריו של גוטה, השאנן, האולימפי של המשוררים הגרמנים, הייתה במידה זו של יום חג, לאמור, השירה היא מועד, לכנס בה בשורותיה, הידה, לתת סימן לאדם, לאן, שירתו הלירית של לירקה, אולי היא האחרונה מסורת זו, מסורת פואטית, המעיזה עדיין לשאול על מוצאה, ואפילו תגיד שירתו של רילקה, כי אין בה אלים חדשים, והמלאכים כבר מזמן השתתקו בה, וקולותיה הלגים, היא אומרת עדיין לקוראיה מה היה בכוחה של מילה, ואילו זיקות ששורר בין חיים למתים, וכיצד לשיר לזכרם. ואם לשם התחדשה הספרות העברית בעת החדשה, אף היא מתוך ההזנה, למשלבים האלה, הפואטים, ששירתה ואפילו סיפוריה, אם נחשוב פעם נוספת על שירת ביאליק וצ'רניחובסקי, על הקוזה של אגנון, על שירתו של אורי צבי, בוודאי. ועל מקצת ממשיכי ומשיכות הדרך כגון חדווה הרחבי, בפינותיה, שיצירותיהם לא נחשבו מעולם רק כמשחק אסתטי או ספרות יפה או ספרות טובה, אלא כצורת חיים אזרחית. שיר של ביאליק ואיתו או סיפור של אגנון המתפרסם ערב חג בעיתון יומי היה עניין לא רק לרפובליקה הספרותית, לחוקרים ולמבקרים, אלא עדות וסימן לטועים על הארץ הזאת. הספרות העברית יצרה אז תוכנית חיים, תוכנית התיישבות בוודאי, שאי אפשר גם להכחיש את מחדליה, כלומר אתם מבינים, המאמץ הכוזב ליישב את חייו של היהודי. ובכל זאת, להכיר בה גם באפשרויות שנותרו בה חבויות ופתוחות גם לדורנו. גם בעידן המכונה חילוני, כלומר העידן שבו אנו חיים, הספרות לא שמתה בוודאי את מה שהיה בחזקתה בעידן הפואטי, ששרה כזכור עדיין בשמות שמיים בקרב עדות ומאמינים, כי כל מה שנכתב ונקרא מושר ומדובר עלינו להניח עודו מחזיק במשלב זה החבוי אך מרושע של ימי החג, הספרות אף בימינו מהווה מעין מפתח כזה בצורת חיים, מכאן המנעול, לפעמים צריך לשאול, המפתח לפעמים בידינו. אך עודה מראה מקום וסימן דרך לקוראים, כי כל הלומד ספרות זוכר לפרטים, כי כל החתום בה, כל הנכתב, נקרא הפעם תחת שמיים פתוחים. תודה רבה.